טוב, מה קורה חברים? והיום אני אראה לכם את כל הדברים החדשים בעדכון החדש של ברול סטארס. בואו נתחיל. טוב, אז אין יותר מדי מה לפרט. הדברים החדשים בעדכון החדש בברול סטארס זה שיש לנו את החנות החדשה, שיש פה דברים של כסף, ג'יימס, מבצעים. יש לנו פה את החנות האמנותיות של הכסף, ג'יימס, דברים בחינם שמקבלים כל יום, פרו-פאס, באטל פאס וכאלה. יש לנו פה את החנות ג'יימס הרגילה, ג'יימס, מטבעות, כפול 2 XP, ועוד חנות שיש לנו זה החנות בלינק החדשה, שהאמת היא, החנות בלינק הזאתי, תגידו לי בתגובות אם אתם חושבים שהיא טובה או לא, כי לפי דעתי היא טובה, כי אתם יכולים להשיג פה דברים טובים, נגיד סקין מדהים ואגדי, ולבזבז את זה בלינק במקום ג'יימס, שזה נחמד, ומקבלים פה גם ספריים, צוות, סטארדופים, סיכות, ומלא דברים מגניבים, וגם בלינק, סושי, כמו שאתם רואים, אז מקבלים פה מלא דברים חדשים. טוב, זה הסרטון להיום. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה שאני מסביר לכם על עדכונים וזה, תנו לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את כפתור הפעמון ותכתבו לי בתגובות אם אתם חושבים שזה עדכון טוב או לא טוב. וזה הסרטון היום, יאללה ביי.